אני רוצה בסרטון הקצר לדבר על החשיבות של אוריינות פיננסית. חשיבות שיש לה תימוכין במחקרים אקדמיים גם בישראל וגם בעולם. אוריינות פיננסית בעצם גורמת לנו להיות צרכנים נבונים יותר. גורמת לנו לנהל את צעד ההכנסות מול ההוצאות בצורה טובה יותר, לא להיכנס למינוסים. לדעת לתכנן את, את החופשות שלנו מראש ובזמן. לדעת לתכנן רכישות של רכבים שאנחנו רוצים לעשות. אוריינות פיננסית הופכת אותנו לחוסכים טובים יותר. היא גורמת לנו... לייצר יותר כסף בקרן הפנסיה ובמוצרים נוספים שיש לנו. אוריינות פיננסית גורמת לנו להשקיע כספים בצורה טובה יותר, להגיע למצב של רווחה כלכלית מהירה יותר מאשר לאוכלוסייה שאין לה את אותה אוריינות פיננסית. אוריינות פיננסית זה דבר שכל אחד ואחד חייב לעבור, כל אזרח ואזרח, ולגעת בתחומים שקשורים לניהול הכסף שלו, תחומים ש... כמעט לא נוגעים בהם, לא נוגעים בהם במערכת החינוך, ואנחנו חייבים את זה לעצמנו וחייבים את זה למשפחה שלנו. מזמין אתכם לבוא ולהמשיך את הלימודים שלכם במכללת פסגות. תודה רבה לכם על ההקשבה, ליאור.